עכשיו תעשה משהו. שלום. ותספר מה קורה איתנו. הגענו למעלה אדומים. ואז הסתבר זה לא כזה רע. ואז הסתבר הכנסה הוא מופקע לחלוטין. חצאית. שלום, חצאית. מה מצלמת עכשיו? אותך, מדבר שטויות. תגיד מה אנחנו עושים, מה שלומנו, מה... אוקיי, מה אנחנו עושים? אנחנו נבלה את השלב כאן, ואז אחרי זה מחר. רשמים מהשבוע הראשון של הטיול. מה זה פיצוץ? ממש פיצוץ, כאילו. יאו! וואו? וואו! מה עוד? ראיינו אותנו לעיתון. כוס אמא שלך. אמא שלך. וואי, אני לא מאמינה אם לא נהיה בעיתון. ופגשנו את אנג'לינה ג'ולי דרך מכר. וברד פיט לא ידענו מי זה פשוט, דרך המכר הזה. אתה יכול להצטלם גם ברד. תמשיך לדבר, אני רק רוצה לצלם את ה-surroundings שלנו. אני לא הספקתי לדבר לרגע, אז חצת אותי. זה החדר שלנו, שהוא מדליק, חוץ מזה שהמראה מלוכלכת למשחק שיניים. נצלם קצת את הנוף. כן. זה ארמבול וגואה. זה אחלה נוף וגואה. אחלה נוף וגואה. האמת? שאם היה שכל זה היה כאילו עוד יותר שלנו. זאת הייתה כאילו הסוויטה שלנו. וואי, צריך לצלם בווידאו more often. אוקיי, עכשיו